לתת למטופל, לאפשר לו להגיע למצב של חירות מרבית. הכוונה היא שכולנו נולדים עם פוטנציאל מסוים לחירות, אבל בעצם גם משועבדים מתוך הטבע הביולוגי והפסיכודינמי שלנו. אני רואה את הטיפול כדרך שמאפשרת לאדם לצאת מהמקום הזה, לצאת ממצרים, איך שאומרים, ולהגיע למירב האפשרי של חירות. אנחנו מדברים על מצב של שיעבוד, של עבדות. זה מצב שדורש עזרה וטיפול. מצב נפשי אופטימלי זה מצב של תנועה. בעצם כל כמה שאדם נמצא בתנועה, גם כשהוא נמצא במצב שבאופן חלקי אנחנו רואים אותו כמשועבד, אבל יש תנועה, יש איזושהי התמודדות פנימית עם הדברים, מבחינתי הוא לא זקוק לטיפול. אני רואה את תפקידי כמטפל להתניע מחדש את התהליך של התנועה הנפשית, והמצב האופטימלי בעצם זה יהיה להיות בתנועה, גם אם עוד לא הגיע ליעד, ממילא אנחנו לא מגיעים. אני רואה ברוחניות יכולת אנושית לעבור למעבר של עצמך, של האינטרסים הצרים שלך, של הסתכלות צרה על עצמך, על עולמך הקטן. הבעיה בעיניי היא שאנשים מנסים לפתח את עצמם רוחנית, כשמבחינת החוויה העצמית, היכולות הבסיסיות, הנפשיות, הם עדיין בעצם במצב מאוד מאוד תקוע. לכן אני רואה את הרוחניות כסוג של קומה שנייה אחרי ההתפתחות הנפשית. רוחניות יהודית היא כמובן לקחת את ההתפתחות הרוחנית שהגדרתי קודם, כללכת מעבר לעצמך, להגיע גם לחיבור אל האלוהות, אל סוד החיים, אל הרז האינסופי, שהוא טבוע גם בתוכנו וגם נמצא מסביבנו, וזה, אם בהקשר יהודי, כמובן גם בהקשר של המצוות והטקסים היהודיים. והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב, מכתב אלוהים הוא, חרוט על הלוחות. הכוונה היא ללוחות הברית שמשה רבנו מוריד מהר סיני, ונאמר לנו שגם הלוחות וגם הכתב על הלוחות הוא כתבו של אלוהים. בהסתכלות החסידית ובפרשנות החסידית, משמעות הפסוק שהוא גם מתייחס ללוחות הלב. הם מעשה אלוהים, והכתב על לוחות הלב הוא כתב אלוהי. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כלומר, אלוהים הוא זה שמשחרר אותך מהתסביכים הפנימיים שלך. זה לא רק כתוב בלוחות החיצוניות, אלא גם בלוחות של הלב. מאמר חז"ל, אל תקרא חרוט אלא חירות. חז"ל מתייחסים לפסוק שאמרתי קודם, הדבר אלוהים חרוט על הלוחות. זה נשמע הדבר הכי סטטי בעולם. זה חרוט לך בלוחות, בלוחות הלב, או בלוחות של אבן. וחז"ל אומרים, החרוט הזה הוא בעצם החירות האנושית. ולמה זה מוטו שלי לטיפול? כי אני חושב שבטיפול, מה שאני מנסה לעשות עם עצמי, עם המטופלים, זה ללמוד שהנתונים החרוטים של החיים, חרוטים לך בגנים, חרוטים במקום שנולדת, חרוטים במזג שלך, כל זה חרוט לך, אבל אפשר להגיע מהחרוט הזה גם אל החירות. על ידי זה שאתה לא נלחם עם הקלפים שקיבלת בהתחלת המשחק, אלא אומר, אלה הקלפים שלי, ואיתם אני אתן את המשחק הטוב ביותר שאני יכול. מטופלת
שהייתה אצלי, שהיה לה חיבור מאוד מאוד עמוק לרבי נחמן. ואני התחלתי לשים לב שכשהיא מדברת על רבי נחמן, אני מקנא. אני מקנא כי הרגשתי שכל התשוקה שלה וכל החיבור הרגשי שלה הוא שמור לו, וכלפיי איכשהו בטיפול, בקשר, כאילו אני אף פעם לא הפכתי להיות חשוב בתוך המפגש. ועם הזמן התחלתי לשים לב שברגעים מאוד מאוד מסוימים, כשקורה משהו משמעותי בינינו, או איזה רגע כזה של קרבה, היא פתאום מתחילה לדבר על רבי נחמן, וראיתי איך שהיא משתמשת בחוויה הרוחנית שלה כהגנה מפני מגע אמיתי אנושי. וכשיכולתי לקחת את הקינה שלי בהעברת הנגדית שלי, ולהגיד לה, את יודעת, אני מקנא, כי כל פעם שאני מרגיש שקורה פה משהו שהוא משמעותי בינינו, את פונה לרבי נחמן, אני מרגיש שאני נשאר עם הלשון בחוץ, כי את לא פה, את לא באמת במפגש איתי. זה היה רגע מכונן, איך שגם היא וגם אני יחד יכולנו לראות איך שימוש פתולוגי לא טוב ברוחניות מרחיק אותה ממה שהיא באמת רצתה, כי מה שהיא באמת רצתה זה היה חיבור ואינטימיות.